אתמול חולץ לחטוף קאית פרחן ואלקדי, שנחטף ב-7 באוקטובר מקיבוץ מגן, שם עבד בבית האריזה, ותנו עכשיו ראש עיריית רהט, מה שלומך? בוקר טוב, אני שלומי בסדר, שמח כמוכם, כמו כל אזרחי מדינת ישראל, על חזרתו של פרחן, כל העיר, כל המגזר, כל אזרחי המדינה, וגם מתפללים לאלוהים שיחזרו כל החטופים למשפחות שלהם, בריאים ושלמים, וישמחו ויחגגו. והגיע הזמן שכל מי שיש לו יכולת להשפיע, לפעול להחזרת החטופים, את 108 החטופים, לבית שלהם, למשפחות שלהם. תגיד, ואתמול כמובן קיבלנו את פרחן, תושב העיר רהט, ושמחנו איתו. הגיעו אלפי אנשים, גם בדואים, גם יהודים, לבית החולים סורוקה, והוא מקבל שם טיפול נהדר בבית החולים סורוקה, מלווה בצבא, במשטרה, וצריך להגיד שעושים הכל לחבק אותו, לחבק את המשפחה שלו, ולתת לו לחזור לחיים, לשגרה, בשמחה ובאהבה. פגשת אותו, נכון? ראית אותו פנים אל פנים, נכון? נכון, נכון. אכן, אספר איך, והוא עדיין שמר על הומור, על מצב רוח טוב, היה איזושהי הפתעה לטובה איתו. בהחלט, כשנכנסתי, הבן אדם קם מהמיטה, ממש בחיבוק חזק, ומחבק אותי בחיוך, בנשיקות, פשוט כמה דקות שאנחנו מחובקים, ושמחה, ופתאום אתה רואה את הבן אדם הזה, שהיה בתקופה, או בימים, או במקומות מאוד חשוכים, הבן אדם מתחיל לראות אור, לראות זוהר, לראות פנים על הדם שלו, לראות את השמחה והחיוך, ואומר לי, אני שמח שאני רואה אתכם, אני שמח שאני רואה ושומע את כל ההתקהלות הזאת מסביבי, זה פשוט נותן לי תקווה, והתקוותי שכל החטופים יחזרו הביתה. אמן. אני לא מאחל לאף אחד להיות נכון, שם, נכון. או להיות בקרב החטופים. אז זו התקווה שלו, כמובן, והוא אמר לי, אני מתפלל לאלוהים שכל החטופים יחזרו הביתה. אתה מכנים, אתה רוצה להכין איזה מסיבה, אחרי שהוא יבריא קצת ויתחזק ויצא מבית החולים, וקצת יחזור לעצמו, תעשו איזה אירוע מיוחד ברעד, לכבוד העניין? תראה, כל המדינה שמחה, לא רק אנחנו ברעד. אנחנו נכון, הוא בין המשפחה, בין העיר, כולנו שמחים, אבל אני הרגשתי שכל המדינה שמחה. אני מקווה שהיום מחר הוא ישתחרר מבית החולים, יגיע למשפחה, המשפחה כבר הייתה אצלו, הילדים היו, הנכדים היו, מחר או היום יגיע למשפחה שמקימים אוהל ענק לקבלת האורחים, המברכים, את פרחן, לחבק אותו, לנשק אותו, לראות אותו. כל המדינה הייתה בקשר איתו, גם ראש הממשלה, גם נשיא המדינה, גם לי התקשרו, שר הפנים, ראשי ערים, ואנשים שאכפת להם ושמחים בשמחה של כולנו. אתם רואים את זה כנס, נכון? כי אתה לא האמנת שאפשר יהיה להחזיר אותו. בתוך תוכחה זה נס. בחודשים האחרונים, אחרי שאנחנו רואים מה שקורה ושומעים, זה היה פשוט חלום שכל אחד חלם לי, אולי זה יקרה, אולי זה לא יקרה. זה נס, באמת זה נס, שבסופו של דבר הבן אדם משתחרר, משחררים אותו מהמקום שהיה חטוף בו, ומביאים אותו הביתה ומקבלים אותו. זה פשוט היה נס, נס שאני מאחל לכל החטופים שיהיה להם את הנס הזה. ויחזור לבית שלנו. אמן. יש פה את מנשה ביתנו בפאנל, רוצה לשאול אותך שאלה, כבוד ראש העיר, בבקשה. אנחנו רוצים לומר, אנחנו רוצים לומר לך בוקר טוב, ולהגיד לך שכל מדינת ישראל שמחה שפרחן חזר ל-11 הילדים שלו, לנכדים שלו, לבית שלו, ליישוב שלו, והמילה פרח בערבית, אתה ואני יודעים שזה שמחה, אני מקווה שיהיה לנו שמחה גדולה. ממש. אמן, אמן, מנשה, אמן, אמן, שבאמת... תודה לכם, תודה לכל מי שפעל ועשה למען החזרתו של פרחן, בתקווה שכל החטופים יחזרו הביתה, ויהיה פרחן ויהיה שמחה בכל רחבי המדינה. איפה הוא עכשיו? הוא עכשיו בבית החולים נמצא עדיין? הוא עדיין בבית החולים. אתמול קיבל את כל הטיפולים, את כל המעקב. אני גם יודע שהלילה הוא לא ישן טוב בגלל התרגשות, בגלל שמחה, כן. אבל זה לגיטימי לכל בן אדם שיצא מהמנהרות לחיים, לנורמליות, ורואה את האור, ורואה את השמש, ורואה את האהבה ואת השמחה. זה פשוט בטח לא קל לישון, אבל העיקר שהוא נמצא כאן בקרבנו, בתוכנו, בחיבוקנו, ואנחנו שמחים בשבילו, ושמחים למשפחה שלו, 11 ילדים, והנכדים, והאחים, והאחיות. אתה מכיר את המשפחה? פגשת את המשפחה כבר?
אני מכיר את המשפחה, המשפחה הם נמצאים בגבורות השיפוט של העיר רעד, והם אמורים להתאכלס בעתיד בגבורות השיפוט של הרעד, במסגרת ההסדרה. אנשים שאנחנו מכירים אותם, יש להם כמובן אהדה והערכה מאוד רבה בעיר. טוב, תודה רבה לך, כבוד גדול שאנחנו שמחים. באמת, תודה רבה. כבוד ראש העיר, תודה רבה שהיית איתנו, ואני מקווה שרק נשמע בשורות טובות. לא רק ברעד, בכל רחבי הארץ. כל מדינת ישראל, תודה רבה. אמן, תודה רבה.